אנחנו רואים פה הכותרת, זה עיתון קוץ פרס, הכותרת, אהוד ברק מודה שלישראל יש נשק גרעיני. תראי, הערבים, זאת פעם הראשונה, או אולי שנייה, מפי הסוס, שישראל מודה, שבכיר, מה זה בכיר? הוא היה ראש ממשלה, נכון? 9 חודשים, זה, אבל היה ראש ממשלה ושר ביטחון. רמטכ"ל. זאת הפרה של הצנזורה, של נוהלי וחוקי הצנזורה הצבאית. יש צנזורה בישראל, ואחד הנושאים הכי מושתקים, אין נושא מושתק יותר מאשר הגרעין הישראלי, כולנו יודעים את זה.